ושלום לכולם, איתכם מרק, אני עוד פעם אבדוק, יופי. ואני הבנתי למה לא שומעים אותי, בגלל שהיה לי המון קול במשחק, כאילו, למשחק היה המון קול, ממש, או שמשהו כזה. אז היום, אז אני עושה קול, אז היום הנה, אנחנו פותחים פניקס. נו, זה סימולטור, זה לא CSGO אמיתי, זה סתם בטלפון. אוי, חרא. לא, אפשר במשהו אחר. ברקאוט. למה לא? ברקאוט, מה זה לי? ציזי 75 אוטו. מה? כרומה קייס. יש פה כרומה קייס 2. מעניין. יודע כמה יש. לא. אין פה. נו, אוקיי. ניו? מה זאת אומרת ניו? בואו נבדוק. מה יצא? לא! תעצור לזל. פאקינג. מה זה? ברקאוט, משהו מה זה? קדימה. נו, לפחות זה. לפחות משהו. כרומה קייס בטוח. פה יש יותר צ'אנס לסכין. ווואלה, יש לי גלוק 18. כל מה שכל יוטיובר רוצה. גלוק 18, ודאי. נו אוקיי, הלאה. זבל נקי. זבל נקי. לא, לעזאזל. הנה, רואים יותר צ'אנס. יש יותר צ'אנסים. וואו. נו. היה מאוד קרוב, מאוד. אבל לא. אומרים לי. לא תעצור. קרול דרקונוב. למה? נג'ב. שאומרים נגב. אוקיי. קרטל, לעזאזל. יס. קרטל. אוקיי, קרטל. זה משהו מאוד טוב. רציתי סייב את האופן, אוקיי. אוקיי. הולכים. היום אני רוצה דווקא כרומה קייס. אמרתי דווקא כרומה קייס, למה? מה זה? הנה. עוד פעם, איפה? כרומה. הנה זה. כרומה קייס. פאק. מלאכית. וואו. זה הרי מה שכל יוטיובר רצה. נו לא, זה כלום. סייב הדוב, תעצור. יופי. אם זה היה CSGO אמיתי, הייתי הולך איתו. בגלל שאני ניסיתי, מישהו הלך מאחורי, נו, זה סתם, אני אומר, מה שהיה כששיחקתי במחשב של חבר שלי אלון. נו, כי לא יש את המשחק הזה. אני פשוט הלכתי, מישהו היה מאחורי, ובמכה, בירייה אחת של הסייב הדוף הזה, הוא פשוט מת. אז אם זה היה CSGO אמיתי, הייתי הולך איתו. בואו נראה. לא תעצור. אוקיי. נראה לי איפשהו עוד 3.
3. ואם לא יצא כלום טוב, אז אני אסיים את הוידאו. ואם יצא לפחות משהו טוב, אז אני אעשה עוד 3 קייסים. אוקיי, השני. לא, כמעט קרטל. בואו נראה. יש שם גם אינבנטורי. What the fuck, רציני. ראיתי אינבנטורי. אוקיי, כלום לא טוב. אינבנטורי, יואו. רגע, אל תגידו לי שאני יכול ללכת לזה. למשחק. אל תגידו שאני באמת יכול להיכנס למשחק. אוקיי, הנה כל מה שיש לי. אני אשאיר, איך שאתם רואים. וכרום הקייסים. תתנו לי את זה. אני מאמין בכרום הקייסים. מה? 6 דקות. בסדר עדיין. 6 דקות עוד נורמלי. לא כזה זמן עשינו. לא כזה זמן חיינו. חיינו נמשכו. כן. 6 דקות. לא. פאק. חייב להיות משהו טוב. וואו. לפחות זה, לפחות משהו. זה כלום. Żarcie, nie? למה לא את החדש? למה לא נפתח את החדש? טוויסט! כל מה שחלמתי. כן. לעזל. מתי כבר יהיה משהו נורמלי? נו, תעצור לפחות. זה עוד פעם טוויסט. עכשיו בטח עוד פעם טוויסט. עוד פעם. גליואר, אורי חרה. מה זה? גבנה. איך שאומרים. קדימה. מפה חייב להיות משהו טוב. ליפול משהו כזה. ליפול. פשוט ליפול. נפל לך חרא מהשמיים על הראש. קדימה. תאכל. לא. כן. אוקיי. בכזה רובד טוב אנחנו נסיים. אם אתם פרשנים יכולים לשים לייק. להירשם לכמנוי. איתכם היה מרק. לכולם בהצלחה. לכולם בושיק בבושיק. אדיוס.